حاد هيا يزي بنادم شي غابة كفار تبيدو رؤي عقلة عم سوسيم ותמיד בראש שלו עגלה בלי סוסים זה בעיה. אי אפשר לסחוב עגלה בלי סוסים. הסוסים הם העיקר. וחי כמה שנים הלך לי איזה מדינה גדולה ואני רואה עגלות, רואה מכוניות, רואה מסעיות, מסעית. וואו! אבל איפה הסוסים? הוא רואה עגלות בשבילו, זה עגלות. כל אלה הקופסאות, זה עגלות. הם בכביש. אבל איפה הסוסים? פשוט הבן אדם הזה, הראש שלו לא השתנה. הראש שלו היה רגיל לראות עגלות עם סוסים. האדם מתקדם. נכון, היו פעם סוסים. עכשיו אין סוסים. עכשיו יש התקדמות. בחיים מתקדמים. רבותיי, בחיי יום יום צריך להתקדם. בשלום בית צריך להתקדם. בחינוך הילדים צריך להתקדם. בכל דבר צריך להתקדם. בתורה צריך להתקדם. לא להישאר אותו בן אדם. צריך להתקדם. רבותיי, אנחנו צריכים להתקדם. לא להיות תמיד באותו מעמד, באותו מצב. אנשים שמתקדמים בלימוד התורה, יש אנשים שמתקדמים גם במידות טובות. ומי שמתקדם במידות טובות, הקדוש ברוך הוא משלם לו הכל.